חושב שאתה מכיר פה מישהו שיכול להתרגל ממנו או משהו כזה? חשבתי שאתה לא עושה סמים. לא, אני לא עושה סמים, אני פשוט פה ב... אני בתפקיד פה, אחי. מה? איזה תפקיד? אני עובד במשטרה. איזה משטרה? במפלג הסמים. אתה דחפת לי אמדי? תקשיב, זה לא עניין של אף אחד מה אני דחפתי רב ומה אתה דחפת לי, סבבה? טוב, אתה רוצה עוד משהו? כי אני ממש רוצה לחזור פה לעבודה. אני מצטער שאני אעשה את זה, אבל אני צריך את העזרה שלך, פליפה. למה? יש פה איזה דיבור על איזה סם חדש, קטגי, שמעת עליו? לא. קוראים לו גם קאקי. זה DMT מעורב עם כל מיני חרות, ומי שאחראי להפצה שזה, זה מישהו בשם טוני. למה אתה מספר לי את כל זה? אני צריך שהאינפורמציה הזאת תבוא ממך. מה? לאיזה קטע? וגם אתה... אתה מכיר את הבחור הזה, קוראים לו עמוס, והוא גר בביצרון. לא, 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 אני לא מכיר שום עמוס. אתה לא מכיר, אתה שמעת עליו. ועוד מעט אני והשותף שלי נעבור פה, אנחנו נדבר איתך, אנחנו נעצור, נדבר איתך, וזה מה שאתה תגיד, סבבה? אם אתה יודע את כל זה, אז למה אתה צריך אותי? כי אני צריך שזה יבוא ממך. מה, אתה רוצה להפוך אותי לשטינקר? לא, ממש לא, אני לא רוצה שאתה תפוך לשטינקר, אני פשוט צריך עזרה ממך, אוקיי, חד פעמי, סבבה, פליפה? לא רוצה, לא רוצה, מה? למה? בבקשה, תעזור לי. אני לא מבין על מה אתה מדבר בכלל. אבל עכשיו אמרתי לך מה להגיד. סבבה, אני לא רוצה להגיד. למה? ככה, אני לא רוצה. אבל אתה חייב. אני לא חייב שום דבר, מה זה חייב? אני חייב לך משהו.